הודעה קצרה. בתחילת השבוע נשלחו פה ללשכות איזשהו מייל, ובמייל הזה הבנתי שהייתה תמונה עירום או חצי עירום ששוחה אליי, וכל מיני מידע מכפיש. היום זה גם יצא החוצה ברשתות, אז כדי שיהיה ברור הדבר הזה פעם אחת ולתמיד, מדובר בתמונה מפוברקת שהיא חלק מאיזשהו קמפיין מכפיש שקרי שהתנהל כבר לפני למעלה משנתיים, ששולב בו גם ניסיון סחיטה, לא נגדי, נגד אנשים שמאוד קרובים ויקרים אליי. המייל הזה כבר נשלח למאות מהחברים שלי ולמשפחתי הקרובה לפני למעלה משנתיים. מי שקצת מכיר אותי לעומק ישר זיהה שזה פיברוק, אבל זה המצב, וצר לי שהדבר הזה באיזשהו מייל אנונימי הגיע גם לתפוצה פה של חלק מהלשכות. זה האירוע בכל מקרה. וכמו שאמרה קודם יסמין ובצדק, דיברתי קודם עם איזה עיתונאי ושואל אותי, נו, איך זה לעבור לינץ' תקשורתי? אמרתי לו, החטופים עוברים לינץ', יש לנו חיילים שמתים ונלחמים כל יום, זה באמת קשקוש.